שאלתם את עצמכם איך ייתכן שהוספת הרקע ההיסטורי להקמת מדינת ישראל בלימודי האזרחות הפך לנושא שמעורר מחלוקת? מדוע כמעט כל תוכן או מושג יהודי זוכה מיידית לדיון ציבורי סביב חינוך אזרחי, ביקורתי, פלורליסטי או חשש מהדתה? מדוע כבר לא מקובל לומר בפשטות מדינת ישראל, מדינה יהודית, אלא כמעט תמיד מצרפים את הביטוי ודמוקרטית? מערכת החינוך הממלכתית נולדה עם חזון מרכזי, חינוך יהודי, ציוני, חיבור מקיף לתנ"ך, לסיפור ההיסטורי של עם ישראל ולמסורת והתרבות היהודית. ידע מגובש, זהות, שייכות והזדהות רגשית שמעניקה את החוסן. ולצד זה נודע גם חשיבות למצוינות מדעית, למדדי ידע, לכישורי למידה עצמאיים של התלמיד ולערכים חברתיים, הומניסטיים ואוניברסליים. אבל אלה לא נתפסו כסותרים ערכים יהודים וציונים, אלא בדיוק ההפך. הם נתפסו דווקא כמגלמים אותם. כך למשל מקצוע מולדת. ביקש בין היתר להשריש את הילדים בארץ ישראל, ארץ אבותינו, מולדת העם העברי. התמקד בחיבור בין העם והארץ, הכרת אתרים היסטוריים, בערכי ההתיישבות, הפרחת השממה. והמקצוע שינה בינתיים את שמו למולדת חברה ואזרחות, הפך לאוניברסלי וניטרלי ומשותף לכלל המגזרים והנרטיבים, חווה ירידה בשעות הלימוד והפך בכלל למקצוע, לא תאמינו, בחירה. אבל גם לימודי ההיסטוריה עברו שינויים. מטרות לימודי ההיסטוריה התמקדו בעיקר בהכרת ההיסטוריה של עם ישראל על ציר זמן כרונולוגי, וביקשו בין היתר לנטוע הערצה לדמויות גדולי ישראל, להכיר את עברו המפואר של העם, ואת רוח הערכים הנעלים של תורת ישראל, כן כן, וחזון נביאיו, וברוח האידיאלים החלוציים של דור התחייה. הידע נקרח גם ברגש. ומאז התכנים והשעות צומצמו, ההיסטוריה היהודית והכללית מוזגה, והרצף הכרונולוגי נשבר. ומה עם תנ"ך? תנ"ך, המקצוע שנחשב לגאוות הלימודים ההומניסטיים בחינוך הממלכתי. אבל מסתבר שלא כל כך חשוב שילדי עם הספר יכירו את הספר, כי היקף החומר בתיכון צומצם ב-40% לפחות. בבית הספר היסודי, שם לעתים תוכלו למצוא את השם אדם וחברה במקום תנ"ך, והמקצוע כמובן הפך גם הוא לבחירה, נתון להחלטת בית הספר. רפורמת שורשים, התוכנית הלאומית לזהות יהודית וציונית, היא מהווה אולי צעד חיוני ומתבקש להחזרת מערכת החינוך הישראלית ליהודה המקורי. אבל בעיקר זה צעד חשוב בהחזרת משקלם של הידע והמדידה לתחומי הזהות. מינימום שעה שבועית בתנ"ך, מבחן מיצב, הגדלת מקצועות הזהות בגפן ל4%, והחזרת מקצוע מולדת, אבל לחיזוק הזהות וההשתייכות לעם ולארץ. כל אלה מהווים צעד חשוב. הנה ותראו, אפילו מבחינה סמנטית, המקצוע בשבילי המורשת. החזיר מושגים שפשוט נעלמו ממחוזותינו, כמו חיבור למדינת ישראל כבית לעם היהודי, או יצירת שייכות ואפילו יצירת גאווה. כן, כן. זו התחלה חשובה בדרך להבטחת המשך חוסנה של מדינת ישראל כבית לאומי לעם היהודי. אבל זוהי גם תכלית הקמתה של מייסדיה ומחוקקיה. מערכת החינוך הממלכתית לא נבנתה על ערכים אוניברסליים מעורפלים, אלא על חזון מאוד ברור, ציונות ומציונות. פשוט, ברור ולא מתנצל. וגם רוח הזמן שחלפה היא לא באמת שינתה את צורכי השעה. התמודדות עם איום מתמיד על קיומה של המדינה היהודית והצורך בסולידריות לאומית מוצקה. כל שכן לדור העתיד, כי הדור הזה, בדיוק כמו שהזהירו מייסדי מערכת החינוך הישראלית, הוא זה שנושא בעתידה של המדינה. ולדור הזה חייבים להחזיר את שורשיו. התוכנית שורשים היא ראויה וטובה, בתקווה שהיא גם באמת חוזת פני עתיד. אבל כעת על השר ומשרדו מוטלת חובת ההוכחה והביצוע. בהצלחה.